שלום לתלמידי ותלמידות כיתה ד', הכנתי לכם סרטון כדי שתוכלו לראות את זה הלוך ושוב כמה פעמים שתצטרכו עד שתבינו את הנושא, וכמובן אם צריך תמיד ניתן לפנות אליי. אז היום אנחנו נעסוק במספרים בתחום המיליון, כמובן שנתחיל בחזרה על מספרים בתחום האלפים ובתחום המאות. אנחנו נכיר את בית המיליונים היום, נבין מה הערך המקום של כל ספרה ונלמד לקרוא את המספרים. בהצלחה. יש לפניכם כאן את בית המספרים, וכמו שאתם רואים, יש לכם את בית היחידות, את בית האלפים ובית המיליונים. כל בית מחולק ליחידות, לעשרות ומאות. גם בית האלפים מחולק ליחידות אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים. וכך גם בית המיליונים. מחולק ליחידות מיליונים, עשרות מיליונים ומאות מיליונים. אנחנו נתחיל לקרוא את המספר הראשון שהוא בתחום האלפים. כשאנחנו רוצים לקרוא מספר, אנחנו נתייחס לכל יחידה בנפרד. יש לנו את היחידה הראשונה. תמיד כשאנחנו קוראים מספר, אנחנו נתחיל לקרוא אותו משמאל לימין. 622. אפילו שהמספר ארוך יותר, אנחנו קודם כל נתמקד במספר של בית האלפים. כמובן, גם אם הוא היה קצר יותר, אז היינו מתייחסים רק ל-22. אבל בגלל שיש לנו כאן 100 מאות אלפים, אז אנחנו נקרא משמאל 622. כשאנחנו באים לעבור לבית היחידות להמשיך, אנחנו נציין איזה בית עזבנו. עזבנו את בית האלפים. אז אנחנו לא נגיד רק 622, אלא נגיד 622,000. וכמובן כאשר אנחנו ממשיכים את בית היחידות, אנחנו קוראים כרגיל, כמו המספרים שלמדנו בשנים קודמות, 451. ועכשיו אנחנו נקרא את כל המספר רצוף, 622,451. ואנחנו ממשיכים. כרגע נוספה לנו ספרה אחת נוספת, ספרת המיליונים. בספרת המיליונים יש לנו את הספרה אחת. אחד מציין מיליון. וגם כאן אנחנו נשים לב שאנחנו מתייחסים לכל בית בנפרד, לפי המאות, עשרות ויחידות. אנחנו נדגיש את זה שוב כדי שיהיה לכם קל לזכור, אבל כמובן שבגלל שנוספה לנו הספרה מיליון, אנחנו נתחיל מהמיליון, ושימו לב, כל פעם, כל בית, בין בית לבית, יש לנו פסיק. זאת אומרת שכמו שאנחנו קוראים משמאל, הפעם אנחנו נסתכל מימין למספר, וכל שלוש ספרות, אנחנו רואים שמצטרף לנו פסיק. ועוד פעם, שלוש ספרות ופסיק. הפסיק הזה בעצם הוא המעבר מבית לבית. ושוב, מה שחשוב לשים לב, כשאנחנו קוראים את המספר משמאל לימין, להתייחס כל פעם לכל יחידה בנפרד. אנחנו נקרא מיליון 622,451. וכרגע אני אתן לכם להתנסות לבד. תעצרו רגע את הסרטון, תנסו לקרוא את המספר לבד. המספר הוא 2,620,450. שוב, ציינתי. כאשר סיימתי לקרוא את השתיים, ציינתי את המיליון. אחרי זה קראתי את כל היחידה הזאת של 620,450. אנחנו נמשיך. קראו את המספר הבא. עכשיו בדקו אם קראתם נכון. 5,210,001. שוב, תשימו לב, כשעברנו מהחמש מיליון, ציינו את המילה מיליון. כשעברנו את בית האלפים 210, ציינו אלף. ואחרי זה נשאר לנו יחידות, שיש לנו רק יחידה אחת ואחד.
עכשיו אני רוצה שתשימו לב. אם יש לכם בבית המספרים, מצוינת רק ספרה אחת, לדוגמה ספרה 8, במיליונים. אז מה הערך שלה? האם הערך שלה הוא 8 יחידות? לא. אנחנו צריכים לשים לב איפה המיקום שלה. אם היינו רואים רק את הספרה לבד, אז כמובן זה היה 8 יחידות, אבל בגלל שזה בתוך בית המספרים, וכמו שאנחנו רואים זה בתוך המיליונים, אז אנחנו יכולים לראות שאפילו שאין אפסים, אנחנו יודעים שהערך של הספרה 8 בבית המיליונים היא 8 מיליון. דוגמה נוספת, יש לנו את הספרה 5. ספרה 5 נמצאת במאות אלפים. אם הספרה 5 נמצאת במאות אלפים, זה אומר שהערך שלה הוא לא 5 יחידות, לא 5 עשרות, אלא 5 מאות אלפים. אז אנחנו נוסיף אלפים בכל המקומות שחסר, את כל האפסים, ויצא לנו המספר 500,000. נעבור למספר קצת יותר נמוך. הספרה 9, האם הערך שלה השתנה מהספרות הקודמות? כן, כי מקודם הספרות הקודמות היו במיקום אחר, אז הערך שלהם שונה. וכך גם הערך של הספרה 9. הספרה 9, הערך שלה הוא 9,000. זאת אומרת שאנחנו נוסיף אפסים ביחידות, בעשרות ובמאות, ויוצא שהערך של המספר הוא 9,000. מקום הספרה הוא ביחידות אלפים. עכשיו אנחנו ננסה לזהות את הערך של הספרה לפי המיקום שלה. יש לנו כאן את המספר 975,231. שימו לב שהספרה 1 זה ספרת היחידות, הספרה 3 זה ספרת העשרות, הספרה 2 ספרת המאות, והספרה 5 היא ספרת האלפים, או כמו שאמרנו יחידות אלפים, כי הספרה הראשונה בבית האלפים. וכמובן שאת הפסיק שחסר לנו כאן אנחנו נשים בין המספרים. אנחנו סופרים כל פעם מצד ימין 3 ספרות, שזה בעצם מפריד לנו מבית לבית. יש לנו את הספרה 1, 3 ו-2, כאן אנחנו מסיימים את בית היחידות ונסמן פסיק. ואחרי זה אנחנו עוברים לבית האלפים, שיש לנו 975. עכשיו נעבור למספר גדול יותר, ונראה מה הפעם הערך של הספרה 5. בואו נראה קודם כל כמה ספרות יש לנו כאן, בואו נספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. יש לנו 7 ספרות. המספר הזה נקרא 7 ספרתי, כי יש לו 7 ספרות. עכשיו, בגלל שיש לו 7 ספרות, אז אנחנו זוכרים שכל 3 ספרות זה בית. אז 2, 7 ו-4 זה בית היחידות. 6, 5 ו-9 זה בית האלפים, ויש לנו ספרה נוספת שגולשת לבית המיליונים, זאת אומרת שהמספר הזה הוא בתחום המיליון, ולכן אנחנו נקרא אותו מיליון 956,472. הספרה 5 היא ספרת העשרות אלפים, כי יש לנו את הספרה 2 שהיא יחידות, ספרה 7 שהיא עשרות, ספרה 4 שהיא מאות, הספרה 6 היא יחידות אלפים, ו-5 זה כבר עשרות אלפים. לכן הערך של הספרה 5 הוא עשרות אלפים. ולכן נסמן את הפסיקים לפני המיליון, ובין בית האלפים לבית היחידות, בין הספרה 6 לספרה 4. נעשה תרגול נוסף, שיהיה ככה ברור יותר. מה הערך של הספרה 7 במספר הבא? בואו נקרא את המספר ונבדוק קודם כל כמה ספרות, כי בכוונה שימו לב שאין לנו את הפסיק, והפסיק מאוד מאוד חשוב, כי הוא עוזר לנו בעצם לחלק לפי בית היחידות ובית המיליונים, וככה קל לנו יותר לקרוא את המספר בצורה קלה יותר ופשוטה יותר. אז יש לנו את המספר, יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, יש לנו 7 ספרות. והספרה 7 היא ממוקמת
ממש לפני הספרה השביעית. אז בואו נסתכל מההתחלה. יש לנו את ספרת היחידות, ספרת העשרות וספרת המאות. ושוב, אנחנו עוברים לאלפים. יחידות אלפים, עשרות אלפים ומאות אלפים. זאת אומרת שהספרה 7, הערך שלה הוא מאות אלפים. מאות אלפים, ועכשיו אנחנו נוסיף את הפסיקים במקום המתאים. ושוב, יש לנו את בית היחידות ובית האלפים ובית המיליונים. בין כל בית אנחנו מסמנים את הפסיק. הפסיק עוזר לנו לכתוב נכון את המספר בשפה המתמטית, וגם עוזר לנו לקרוא אותו בצורה טובה. לסיום, אני נותנת לכם חידת אתגר. אתם צריכים להגיע אל המספר 7 באמצעות הספרות 1, 2, 3, 4 ו-5. מותר לכם להשתמש בסימנים ועוד ופחות, אבל אתם צריכים להגיע בסוף לתשובה 7. אני אשמח שתשלחו לי את התשובות אליי לטלפון הפרטי. שיהיה בהצלחה. אתם מוזמנים לראות את הסרטון כמה פעמים שאתם רוצים, עד שתבינו את הנושא, ואם משהו לא ברור, ניתן לפנות אליי. בהצלחה.